זה בניין שאני מאוד אוהב, קרוב לב שאני גר, ברכה בזל. כשאני מסתכל על בניינים, אני מנסה להבין מה מוצא חן בעיניי בבניין. ולדוגמה פה, דבר ראשון, כשאתה הולך ברחוב, כשהולכים ברחוב, אז בעצם אנחנו מסתכלים, אבל אנחנו לא ממש מרימים את הראש עד למעלה בכל בניין. בדרך כלל אנחנו מסתכלים על 2-3 קומות ראשונות, וכמובן, דווקא על אזור הכניסה לבניין, שזה הלובי. תראו איזה יופי, איזה השקעת מחשבה בפרטים, הבטון החלק, המוחלק, האדריכלי, עמודי הפלדה שנותנים סתירה יפה לעמודי הבטון, שהם גם חשופים. אפילו הצמחייה המדהימה שצומחת פה ונופלת בצורה טבעית, עושה צל לדירה שמתחת, אפילו זה מאוד מאוד יפה. הכל מאוד מסודר ונקי, חברה מאוד רצינית, בנתה את הבניין, אדריכל מאוד מוכשר. תראו את הכניסה כמה יפה, הרבה פרטים אבל עדינים למראה.